וירם מכניס אורחים לשרה מבשרים מום מום. הפיכת סדום ולוט ניצלו שתי בנותיו, עושות חסד במערה, שרה בבית המלך, לידת יצחק. עד לידת יצחק. היום נלמד עד לידתו של יצחק. וירם מכניס אורחים לשרה מבשרים מום מום. הפיכת סדום ולוט ניצלו שתי בנותיו, עושות חסד במערה, שרה בבית המלך, לידת יצחק. אז אנחנו דיברנו שהיו 3 מלאכים שנראים כמו ערביים, שבישרו לשרה שהולך להיוולד לבן, למרות שהם לא דיברו אליה בעצמה, הם דיברו לאברהם והם רק וידאו ששרה שומעת את מה שאומרים. וסיפרנו שאברהם מאוד מאוד ניסה להציל את סדום ועמורה, מאוד השקיע בזה, הוא רצה למצוא את הטוב שנמצא בסדום, ושהטוב הזה שנמצא יציל את הכל הוא יציל. אבל לא היו אפילו 10 צדיקים בתוך העיר, ואם אין 10, השם אמר לאברהם, העיר צריכה להיחרב, כמו שנוח לא עזר שהיו נוח צדיק ואשתו והילדים שלו, צריכים מניין, ולא היו אותה 10 האלו. ובסדום הייתה עיר מאוד מאוד מבלבלת, כי כלפי חוץ היא הייתה נראית מרשימה ויפה ונקייה, מלא מעיינות של מים ומדשאות, ואנשים היו לוקחים אחריות על עצמם, אבל הבעיה שהם לקחו אחריות רק על עצמם. הם אמרו, כדי שכל אחד ייקח אחריות על עצמו, לא מכניסים אורחים. כדי שכל אחד ייקח אחריות על עצמו, לא נותנים צדקה. אין מה לעשות, אנחנו רוצים שאנשים ייקחו אחריות על החיים שלהם. ולאט לאט הכללים היו נוקשים מאוד. למשל, מי שפעם רחמה על עני אחד ונתנה לו לאכול, הייתה נערה צעירה שראתה מישהו עני והיא הפרה את הכללים, היא נתנה לו לאכול. התושבי סדום לא הבינו איך זה יכול להיות שהעני הזה ממשיך להגיע. הם עקבו ובדקו וחקרו ומצאו שזה הנערה הזאת. הם הרגו אותה במאוד אכזרי מאוד. הם ערכו עליה דבש, אמרו לה, כמו שדבש לפעמים הוא מתוק, אבל אם משתמשים בו בצורה לא נכונה, הוא יכול להרוג. את השתמשת בטוב לב שלך במקום הלא נכון, את עזרת לעני. הם ערכו עליה דבש ועקצו אותה, כל הדבורים, והיא מתה. היא צעקה. השם לא יכול לראות דבר כזה, אנשים שמתנהגים באחריות כל כך גדולה שהם לא רואים שהם כבר עיוורים לחסד. הם עיוורים לזה. אברהם שהוא שומע שהוא רוצה להחריב את סדום ועמורה, שהקדוש ברוך הוא רוצה להשמיד את סדום ועמורה, אמרנו, הוא מנסה להילחם עליה. הוא מנסה להילחם על הטוב, כדי שאפשר יהיה לתקן. אברהם אבינו תמיד מאמין, אפשר לתקן. מתוך סדום ועמורה, היה איש אחד בהתחלה שהיה צריך להינצל. זה היה לוט, שאברהם אבינו יצא למלחמה מול 4 מלכים בשביל להציל את לוט, וכשהוא הציל את לוט, לא רצה לוט להישאר ליד אברהם, הוא חזר לסדום, ובסדום בינתיים הפכה להיות, ככל שהיא הייתה יותר מסודרת מבחוץ, ככה מבפנים הייתה מנותקת מהחסד. ואז רגע לפני שהשם יהפוך את סדום ואת עמורה, כמו שהיא באמת הפוכה, הוא רק יראה לעולם שהיא הפוכה, והיא לא באמת מסודרת כמו שהיא נראית. רוצים להציל את לוט, הייתה לו אישה, קראו לה עידית, ועידית היא עשתה מעשה מאוד מאוד נורא והיום. היא ראתה שלוט מבקש מלח בשביל שיהיה לה אורחים טעים, כי לוט למד משהו מהכנסת אורחים של אברהם. הוא גם הכניס אורחים, אבל לא בצורה טובה, בצורה מעוותת.
אז הוא רצה לקחת מלח, ולא היה מלח. אז אשתו צחקה עליו שהוא לוקח מלח לאורחים, והיא פרסמה את זה. בעלי, למרות שהוא עכשיו נהיה ראש העיר, הוא מכניס אורחים, והכל התפרסם בגלל המלח. ולכן, הנה האישה, היא תהפך להיות נציב של מלח. לא לפני שהיא תקבל הזדמנות, כמו לוט. אתם יודעים שבנות לוט, אחרי שהמלאכים הוציאו את לוט מהעיר, לוט לא רצה, לוט רצה להישאר בסדום, אמר כיף בסדום, הכל טוב בו. והוא הכניס אורחים, והאורחים היו מלאכים. וברגע שאנשי סדום שמעו שלוט מכניס אורחים, הם רצו שלוט יוציא את האורחים ולהתעלל בהם, להתנהג להם בצורה לא יפה, בצורה של גילוי עריות. ולוט אמר, מה פתאום, אני לא מוכן. עד כאן זה יפה. אבל אז לוט אמר דבר ממש ממש לא טוב. הוא אמר, כדי שלא תפסיקו לאורחים שלי, אני מוכן להוציא את הבנות שלי. אתם יכולים לעשות דברים לאפים, לא לאורחים, לבנות. זה דבר לא נורמלי. ככה זה, מי שיוצא מאברהם אבינו, אז הוא לומד ממנו משהו אחד, אבל הוא לא עושה את זה בצורה נכונה. הוא עושה את זה בצורה לא נכונה, בצורה מעוותת, לא בצורה ישרה, כמו שאברהם אבינו עשה. אז לוט רצה להוציא את הבנות שלו, אבל התושבים לא הסכימו, אנחנו רוצים את האורחים. חוק זה חוק, אפילו שאתה ראש העיר שנתמנית היום. חוק זה חוק, תוציא את האורחים שלך. ולוט לא הסכים להוציא את האורחים שלו עם האורחים שלו. ואז כל תושבי סדום נסבו על הבית, הם הקיפו את הבית, כולם, בלי יוצא מן הכלל, מנער ועד זקן, הקטנים והגדולים, כולם היו ברמה שרוצים לעשות דברים לא טובים לאורחים. אז הם קוראים ללוט ואומרים לו, איפה האנשים שבאו אליך הלילה? תוציא אותם. לוט, שהיה ראש העיר באותו יום, אמר, בבקשה, אל נא חי תרעו. הננה לי שתי בנות שלא ידעו איש. עשו להם כטוב בעיניכם, אבל לאנשים האלה אל תעשו כלום. הם האורחים שלי. הוא לא, מה אתה חושב שבגלל שנהיית ראש העיר אתה תשנה את הכללים? אתה ראש העיר ואתה תציית את הכללים כמו כולנו. אנחנו נרע עליך. הם ניגשו לשבור את הדלת. המלאכים באו ורצו להציל את לוט, הכניסו אותו הביתה וסגרו, תפסיק להתווכח איתם, הכניסו אותו פנימה, ואת כל האנשים של סדום שרצו להתנפל על לוט, הם היכו בסנוורים, הם הפכו אותם לאנשים עיוורים שלא מוצאים, איפה הדלת, איפה הפתח, אנחנו רוצים להראות ללוט מה זה, אבל הם לא מצאו את הדלת, הם לא מצאו את הפתח. אז האנשים אומרים ללוט, איפה הילדים שלך? איפה הבנות שלך? איפה? תוציאו אותם מהר מן המקום, סדום ועמורה הולכים להיחרב. לוט אומר לחתנים שלו, אתם נשואים לבנות שלי, צאו מהמקום הזה. לוט, אתה צוחק איתנו, תראה הכל טוב, מה אתה בלחץ? תפסיק כבר. טוב, אז לוט אמר אולי אני מגזים, אבל לפני שהבוקר עלה, המלאכים מאיצים בלוט ואומרים לו, מהר קום קח את אשתך ואת שתי בנותיך הנמצאות. ולוט מתמהמה, לוט מתעכב, אולי אני אוציא את הכסף שלי, למה להיות בלחץ? המלאכים מוציאים אותו, מחזיקים בו ביד של אשתו, ביד של שתי הבנות שלו, מרחמים עליו, מוציאים אותו מחוץ לעיר. ימלט על נפשך, אל תביט אחריך, אל תעמוד בכל הכיכר. ההר ימלט, לך לאברהם אבינו, הוא נמצא בהר. שלא יקרה לך כלום, תחזור להיות לוט שצמוד לאברהם. לא, תודה בבקשה, אני לא רוצה להיות עם אברהם. אני מעדיף ללכת למקום אחר, ליד אברהם אני מרגיש קטן. אז מה, עדיף לך להיות זנב לאריות, מאשר ראש לשועלים. עדיף לך להיות מקום אחרון בקבוצה טובה, ממקום ראשון בקבוצה לא טובה. לא, בבקשה, אני רוצה ללכת
למקום אחר, לבלע, יש עיר שקוראים לה בלע, אל תחריבו אותה, תשאירו אותה ואני אהיה שמה. טוב, בסדר. המלאכים מרחמים על לוט, כי השם אומר להם, אני מאמין בלוט. לוט פעם עשה מעשה טוב. לוט עשה מעשה טוב. כשהוא היה במצרים, הוא לא גילה לפרעה ששרה היא אשתו של אברהם. הוא שמר סוד ממקום טוב, לא ממקום של להרוויח. בגלל הדבר הזה אני מאמין בו. עוד יתגלה בו הניצוץ שלו. תסכימו לו שילך לעיר בלע. בינתיים הערים התהפכו. ממש גופרית ואש נפלו על סדום ועל עמורה. אל תסתכל אחורה, לוט. תסתכל קדימה, תסתכל אל העתיד. תאמין בטוב שיש בך. אל תסתכל אחורה. אתה התנהגת בזמן האחרון כמו שהם, כמו אנשי סדום. לא מגיע לך להסתכל עליהם. אתה לא ברמה להסתכל להיות עליהם. טוב, אני לא אציץ. אשתי גם אל תציצי אחורה. אבל אז אשתו הסתכלה מאחוריו, והיא הפכה להיות נציב מלח כמו שאמרנו. לוט בינתיים הולך למערה, כי הוא חושב שגם בלע, העיר החמישית, גם היא תחרב עוד מעט. אז הוא ברח למערה, הסתתר שם, הם ראו את כל הפיצוצים, את כל החורבן, הם חשבו שכל העולם נחרב. אולי אפילו אברהם נחרב, כל העולם שממה הם חשבו. לא רק אצלנו, כל העולם שממה. הם נכנסו למערה ואמרו, רק אנחנו נמצאות פה. ואבא שלנו, אם אנחנו לא נתחתן, לא יהיה המשך לעולם. הם נכנסו למערה, השקו את אבא שלהם ביין שהיה שיכור, והם התחתנו איתו. כדי שיהיה המשך לעולם, הם לא ידעו שהעולם ממשיך מצוין בלעדיהם. בינתיים, באמת, שתי הבנות שלו נכנסו להיריון, ולבן של הבכורה הם קראו מואב, ולבן של הצעירה הם קראו בן עמי. אברהם בינתיים הלך למקום אחר. הוא רצה להמשיך לתקן את העולם, אז הוא הלך ליד פלישתים לתקן שמה. אבל אבימלך מלך פלישתים עשה את מה שכולם רוצים, את שרה. מלך מצרים רצה את שרה, עוג מלך הבשן רצה את שרה, ועכשיו אבימלך המלך של פלישתים רוצה את שרה. ושוב פעם אברהם אומר לשרה, תגידי שאת אחותי. אבימלך לוקח אותה, ושוב פעם הקדוש ברוך הוא מתערב שאף אחד לא ייגע בשרה הצדיקה. אבימלך לא יתקרב אליה. המלאך מנע את זה ממנו. והוא נהיה פתאום, אני לא יכול ללכת לשירותים, הכל אצלי בעצירות, מה אני אעשה? השם התגלה אליו בחלום, ואמר לו, אני יודע שלא ידעת ששרה היא אשתו של אברהם, אני יודע זאת. בגלל זה אני מנעתי ממך לעשות חטא חמור. אבל תדע לך ששרה היא אישה נשואה, בעלה הוא נביא, הוא יודע שלא נגעת בה, הוא נביא. תבקש מהנביא, מאברהם תפילה, הוא יתפלל עליך. אבימלך קם בבוקר, קורא לכולם, וכולם אמרו, גם לנו יש עצירות, גם לנו הכל סתום. אבימלך קורא לאברהם, למה אתה עשית לי את זה? אני לא ידעתי, אסור לך דברים כאלה. אני כמעט הייתי עם שרה, אבל כמעט התחתנתי איתה, אבל עכשיו אחרי שהשם אמר לי שהיא נשואה, אני לא אעשה דבר כזה. אברהם אמר לו, אני ראיתי שאין לכם יראת שמיים, וחוץ מזה שאני לא שיקרתי, באמת קרובת משפחה שלי. תדע לך שהיא הנכדה של אבא שלי, היא האחיינית שלי, היה מותר להתחתן. ואז אבימלך אמר סליחה, ונתן לו צאן ובקר ועבדים ושפחות, והחזיר לו כמובן את שרה. אמר לו, תעשה מה שאתה רוצה בארץ שלי, תרגיש בבית. ולשרה הוא גם אמר, אני מתנצל, הבאתי כסף לאח שלך. הוא ידע שהיא אשתו, אבל הוא אמר לה, אני גם יודע שהוא באמת קרוב משפחה שלך, אתם מחוברים גם בדם. אז הבאתי כסף גם לאח שלך. ואם מישהו יגיד לך, תגידי לו שאני לא נגעתי בך, שאת רק של אברהם. אברהם אבינו התפלל,
ואבימלך ואשתו והשפחות שלו חזרו להיות בריאים. כל הנקבים שנסתמו נפתחו. ובינתיים, מה שהכי חשוב שנפתח, הכי חשוב, שרה נפקדה. שרה שלא היה לה רחם. שרה שהמלאכים שהיו נראים כמו ערבים אמרו את זה, שהיא רק לא ראתה אותם, היא רק שמעה אותם מאחורי הפרגוד, והיא צחקה. שבישרו לאברהם בפרשה הקודמת שעובד להיוולד לו בן. הנה עכשיו זה קורה. מעל הטבע. שרה נפקדת וקוראים לבן יצחק. אברהם קורא לו יצחק. כמו שהשם אמר לי שנקרא לו יצחק. הוא עושה לו ברית מילה בפעם הראשונה שיש יהודי בעולם. איש שעושה ברית בגיל 8 ימים. לא כמו אברהם ב-99 וישמעאל בן 13 שנים. ב8 ימים. כי השם אומר לנו, אתם עם ישראל, אתם מעל הטבע. אתם החיבור שלכם איתי הוא מעל כל ההיגיון. אני אוהב אתכם ילדים שלי, החיבור שלי אליכם הוא מוחלט, הוא מושלם. כבר בגיל 8 ימים, עוד לפני שהילד הוא חושב ובוחר, הוא כבר כורת ברית עם השם. יצחק זה גם מלשון צחוק, מלשון משהו שהוא מעל החוק. זה חוק. זה חוק. מעל החוק יש את עם ישראל שמתנהל בצורה אחרת. ועכשיו התפקיד שלנו זה לגלות את זה בתוך החוק. וירא מכניס אורחים אל שרה מבשרים. נון. הפיכת סדום ולוט ניצל ושתי בנותיו עושות חסד במערה. שרה בבית המלך לידת יצחק